בזמן האחרון נהיה איזו תופעה כזאת של חרדים רוצים להתגייס. כאן אני רוצה להגיד משהו. זה כפירה. ולמה אני אומר את זה? אם אתה יושב ועוסק בתורה, ואתה חושב שאתה תלך להילחם, זה עכשיו הכוח, אתה פה שגית בגדול. ואני חוזר על מה שאמרתי לכם פעם. אם משורר, לוויים יש להם שתי עבודות. יש משורר שהוא שר, ויש שורר שהוא מגיף את הדלתות בבית המקדש. העבודה שלו לפתוח ולסגור. אם לוי משורר ששר, שהתפקיד שלו לשיר, סגר דלתות, חייב מיטה. אם שוער שהלך לשיר, חייב מיטה. משורר ששיער חייב מיטה, שוער ששירר חייב מיטה. למה? מה אתה עובר לי מעבודה לעבודה? אתה תכיר את מקומך. אבל אני אומר, כל אחד צריך לדעת. השומרים הגדולים נטורי קרתא, זה אלה שעוסקים בתורה. לא! הנה אני מזלזל חלילה בטיפת. בטיפה אפילו בכוחם של החיילים שלנו. חלילה! אבל אני יודע שהמנוע של החיילים, זה הילדים הקטנים, תלמודי התורה. זה בלפי יש לי פתירובות של תורבקות של בית רבן, זה שלומדים תורה. אלף למטה, אלף למטה, מי שנותן להם כוח, זה אנחנו. דעו לכם רבותיו, ואני חוזר על זה בפעם, מי יודע כמה. כל חייל שתשאל אותו עכשיו שיוצא לקרב, היום בעזרת השם בלילה נגיד יכנסו כניסה קרקעית, והשם יצליח דרכם פילי פלאות בעזרת השם. ואני שואל שאלה אחת. שאל כל חייל, מה אתה מצפה שאני, מה אני יכול לעשות למענך? לבוא לעזור לכם? תעזור לי. מה, מה, מה היית מבקש ממני? אתה יכול להגיד בשבילי פרק תהילים אחד? כן או לא? כן. אתה יודע למה? כי הוא יודע שעכשיו הרובה שיש לו ביד לא ישמור עליו. יכול לבוא לו אחד משם, אחד משם, אחד מלמעלה, עם מחשמם, אחד עם RPG. אתה לא יודע כלבים האלה מאיפה ייצאו. מי ישמור עליו עכשיו, תגיד לי? הרובה שלו? איך כתוב שמה? כי לא בקשתי אבטח וחרבי לא תושייני. מה יעזור לך החרב או הקשת? תגיד לי, אתה יכול לבטוח בחרב? הוא מאחור יכול לראות לך משם, ההוא משם, אתה לא יודע איפה יצוץ לך, בננה. פתאום צלף על איזה גג ימח שמו ויאבד זכרו, שהשם ינקב להם את המוח. אבל מי שומר? הוא פתאום בא לראות במישהו, השם שולח לו, אני יודע מה, איזה עוף. ההוא נבעל, וזה ברח ומישהו ירה להוא בגולגולת. חסר לה כזו, עושה לכם סתם, קשטות. הוא פתאום מעד, שנייה אחת, רגע כממרה מפריד בינך, בפסע בינך לבין המוות. מי זה? עוד יהודי עשה עוד תשובה. עוד יהודי קרא פרק תהילים. הנה עכשיו יהודי התגבר על עצמו באיזה עבירה. אדם עשה ולא עבר עבירה, מעלה עליו כתוב כאילו עשה מצווה. כל יהודי רבותי יש לנו ערבות, אנחנו שומרים האחד על השני. אז הוא בחלקו שם. הוא לא היה רוצה שאתה תבוא עכשיו לצבא עם רובה, הוא רוצה שאתה תלמד תורה. ומי שלא מאמין שכשהוא עוסק בתורה הוא שומר על מישהו אחר, יש לו חיסרון באמונה, חיסרון בור עמוק יש לו. האחריות של בני התורה היום היא אחריות גדולה מאוד. החייל שמה לא יכול לתת לעיניו שינה ותנומה להפעפה באמצע המלחמה, יגיד, אני עייף, אני יושן, תעיר אותי עוד מעט. אשלי, אנחנו אמצע מבצע, תגיד לי, אתה נורמה לי, איזה לישון. אני צמא, בא לי סיגריה, אין סיגריה, אין לשתות. לפעמים החיילים היו חוזרים, היום מספרים שהם היו מורידים את הגרב שלהם, היית מחזיק את הגרב, היא הייתה עומדת. יודע מה זה, הגרב עומדת. מרוב שהם לא חלצו נעליים 7 ימים. אין, לא התקלחו, לא כלום. אין מינימום של כלום. אתה עכשיו במלחמה. אתה בוטח עכשיו, כל אחד מאיתנו צריך להחגיש במלחמה. ואני אומר את זה, להחגיש במלחמה. להרגיש את גודל האחריות שלנו, אני אומר, אם לא אנחנו פושעים. הוא שם נלחם ואתה יושן, האחיכם יצאו למלחמה ואתם תשבו פה, אומר להם דוד המלך בלגן דברי עובד. יש דבר כזה? כל אחד צריך לדעת, כל יהודי, אתה לא בישיבה, אז אתה עובד, תקבע את העתים של התורה שלך, תקבע לך ליום כמה פרקי תהילים. אין דבר כזה להיות, אני לא בקטע, מה זה? אתה יכול לתת צדקה, אתה יכול לעשות חסד, אתה יכול להתאמץ יותר בבית, לעזור לאשתך חסד בבית, כן, לאישה. יותר להתחשב, יותר לשמוע את הילדים, רבותיי, כל חסד, שכנים, לא יודע מה, תעשה, מה שאתה יכול לעשות, דלך, כל דבר כזה, מציל חיילים, מציל מטוסים שלמים. אנחנו לא מבינים, רבותיי, מה זה הקטע של, הערבות שלנו, של האחד תלוי בשני. זה החיים שלנו. יש לנו בעיה בהבנה, חייבים להבין את הדברים האלה לאשורם, ובלי שום ספק בדבר. אבל לא יכול להיות, אני לא מתפלל מלחה, אני מתפלל לערבית, מה זה תתפלל לערבית?
בערבית זה משהו אחר, מנחה זה משהו אחר, אין שום קשר בין השניים. צריכים לדעת. חלק היושבים על הכלים, כי חלק היושבים יוצאים למלחמה. כך כתב, אמר דוד המלך. תדע לך, מה הם יצאו למלחמה? היו כאלה שישבו על הכלים. מה זה שבו על הכלים? חלק יוצאים למלחמה, עכשיו חלק נשארים פה, מהלוחמים. לא יצאו להילחם. למה? צריכים לשמור על אנשים, על הילדים, על האוכל, על המחנה. צריכים לשמור. עכשיו, כשהם חזרו מהמלחמה, יש ביזה. עכשיו, הלוחמים מטבע הדברים אומרים, אנחנו נלחמנו, מגיע לנו הביזה. מה יצא פה? מיליון דולר, חכים זמן הלוחמים. אמר דוד המלך, חלק היושבים על הכלים, כי חלק יוצאים למלחמה. למה? תגיד לי, אם הוא לא יושב על הכלים, יחלת לצאת למלחמה? לא. אז אתם שווים. בוטי, חלק הלומדים תורה, כחלק הלוחמים, אותו דבר. תדע לך, אתה שומר, והוא שומר. אתה שומר עליו, ואתה נותן לו את הכוח, סוס מוכן ליום מלחמה ולשם התשועה. מאיפה תבוא התשועה? ישראל נושא באדוני תשועת עולמי מלך על ידי תורה. זה הכוח שלנו. עומדות היו רגלינו בשערייך ירושלים. בזכות מה היו עומדות היו רגלינו במלחמה, אומרים חזל, בזכות שערייך ירושלים, שערים המצוינים בהלכה, יושבים ועוסקים בתורה. זהו זה. זה הכוח. וזה כל אחד, רבותיי, חייב להפנים את הדברים הללו ולדעת. אני לא אמור לחפש איך לעזור לחיילים שמה, אני אבוא, אני אלחם איתם. טיפש! שב אתה על הכלים! שב על התורה, תן להם כוח מפה, צריך גם את זה וגם את זה. החייל לא פתאום יבוא, יצא, אני אלך ללמוד. גם זה לא נכון. אתה חייל, תעשה את משימתך. האום זה משימתו, יעשה את משימתו, זה לימוד תורה שלו. אתה בתפילה שלך, אתה בחסד שלך. כל אחד במקומו הוא. כמו שלא ייתכן שפתאום באמצע הספינה הקברנית, מישהו יבוא יצא להיות גם קברנית, והוא יעזוב למעלה. מה זה? כל אחד במקומו ולהעריך את מקומו ולדעת מה הכוח של מקומו. וזה גודל העבודה. להכיר, הכרה ברורה במה שאנחנו עושים. ולכולנו יש משימות. ואף אחד לא יכול להתרשל ברגעים הללו. אני אומר לכם, רבותיי, שיהיה מול העיניים שלנו תמונות של צעירים בין 18, 19, 20, 21. או אפילו המבוגרים בין 30, 40, 50, הילדים מחכים להם בבית. האמא שלהם חכה להם בבית, הבטן שלהם מתהפכת. מה קורה איתו עכשיו? בשעת מלחמה? אי אפשר, עוד מעט, אם יכנסו בעזרת השם פנימה, שיהיה ניסים ונפלאות. מה יכול להתקשר לשאול את בעלה מה קורה? אז מה עכשיו? אין דבר יותר גרוע מן הספק. מה קורה איתו? הוא חי, הוא לא חי, תה, תה. אני לא רוצה לחשוב על זה. אתם רואים לכם שיש כאלה שיש להם שני ילדים בתוך השדה. שלוש, ארבע חיילים. ארבע והבעל ביחד. זה מטורף. האישה בבית, אני לא יודע איך היא לא קורסת. אם השם לא נותן לה כוחות אליים, אני לא יודע איך אפשר. מי יכול לעזור להם? שאל חייל עכשיו שעולה על מטוס קרב, ולא פה בעזה, שפה בעזה זה לא יותר מדי טילים נגד מטוסים יש להם. הוא הולך עכשיו להיכנס, אני יודע, שם ימח שמם ויאבד זכרם של החיזבאללה האלה, שהם ישליחו אותם את כולם למזבאללה, את הרשעים האלה. עכשיו אני שואל אתכם שאלה, שהוא עולה למטוס, שאל אותו, מה אתה רוצה? תעשה טוב, פרק תהילים אחד, תגיד בשבילי. יש לי אישה וילדים בבית, הוא סומך על המטוס, תגיד לי, הוא בעצמו סומך על המטוס שהוא יושב בו. הוא יודע כמה מפלצות יש שם למטה עם טילי נון מהם. הוא יודע מה הולך. הוא מבין באיזה סכנה הוא נמצא. הוא נכנס לתוך לא הארי. אם לא השם שישמור אותו, אימאלה, מי יכול לצאת? שיר המעלות לדוד. לולי אדוני שהיה לנו, אמר נא ישראל. לולי אדוני שהיה לנו בקום עלינו אדם. אדם אומר חזל זה אמן. אזי חיים בן לעונו. היו בולים אותנו חיים. בחרות הפעם בנו. שאף שלהם חורה בנו, שהם כועסים עלינו. איי, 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 לולי השם שהיה לנו, יאמר נא ישראל. אזי חיים בלעון ובחרות הפעם בנו. נורא והיום. שנייה אחת. אזי עבר נפשנו עמם הזדונים. ברוך השם שנתנו את הרפי שניהם. נפשנו כי ציפור נתם פח יוקשים. פח נשבר בנו נתנו. למה? עזרנו בשם השם עושה שמיים בארץ. רק זה. אין לנו כוח אחר. שתבינו, רבותיי, מי שחי בסרטים ולומר, אנחנו חזקים. תראי לי, על מי אתה מתלוצץ? על מה אנחנו חזקים? אתם יודעים כמה ערבים שמסביבנו? אתם יודעים כמה ערבים יש בעולם? אתם יודעים כמה ערבים יש בצרפת? יש שם ערבים יותר מצרפתים. אתם יודעים כמה ערבים יש בארצות הברית? רבותיי, העולם מפוצץ בערבים, שתבינו. היום זה מטורף מה שהולך. וכולם שונאים אותנו. הצד השווה שבהם, זה שדרכם נלך ולהזיק, כמו שהגמרא אומרת. זה הצד השווה שבהם. מה? מי ישמור עליך? תגיד לי. אם לא זה, שנייה אחת. אנחנו יכולים לשאר פה על המפה. שנייה. מה ייתן לנו את הכוח?
כל אחד ואחד מאיתנו צריך לדעת את גודל האחריות שמשחררת לפתחו.